ברוכים הבאים לתחנה הראשונה. פה מאוחסן הטיטניום של הדין באחד מתוך שני המחסנים. אנחנו קונים את הטיטניום בארצות הברית כבר 25 שנה מחברת קרפנטר. הטיטניום הוא אחד היסודות הנפוצים בכדור הארץ והמחיר שלו גבוה, ואני אסביר. הטיטניום מופיע בכדור הארץ כאשר הוא מחובר לחמצן. ההפרדה שלו מהחמצן ותהליך הייצור מחייב אנרגיה של 1668 מעלות, מה שמצריך במשך כל התהליך כמות גדולה של אנרגיה וזמן הפקה ארוך, ולכן גם זמן ההספקה של הטיטניום הוא נע בין 45 ל-75 שבועות, ולכן אנחנו מחזיקים מלאים שמספיקים לנו עד שנתיים כדי לא להגיע למצב שיהיה חוסר בטיטניום. אנחנו מחזיקים חומרי גלם כאסטרטגיה לשנתיים קדימה, על מנת להבטיח רצף ייצור ללא תלות באירועים. לדוגמה, זמן הספקה של טיטניום נע מ-40 שבועות עד ל-75 שבועות בתקופת הקורונה, מה שאפשר לנו רצף הספקה גם בתקופות קשות כמו הקורונה ומשבר בשרשרת ההספקה העולמית. תודה שהייתם איתנו. בפרק הבא נעבור למערך הייצור ונראה את מורכבות ייצור השתלים.